הנושא של ההרצאה היום לא קצת כבד ליום שלישי בערב, ובכל אופן, האמונה לפי הרמב״ם, נושא כבד משקל שאנחנו ננסה להנגיש אותו. להנגיש אותו ככה שהוא יהיה נגיש גם למי שהאמונה זה לא משהו שהוא נתפס בעיניו כדבר טבעי. אז בואו ניקח את כובע הטמבל שהוא מסמן בשבילנו את החילוני הנבוך או את החילוני הנאמין, ונשאל את עצמנו למה קשה לנו להיות לגלות פתיחות ביחס לאמונה. מה הבעיה? אני חושב שיש לזה, אה, זה נובל, מאיזה בלבול שיש בין שני מושגים. בין ספקנות לבין חשדנות. וכמו תמיד, כשאנחנו בהרצאות האלה, כשאנחנו מחלקים מסך לשניים, אז החלק הימני והוא החלק המודגש יותר, זה החלק שאנחנו בוחרים, והשמאלי שזה שלו. אני חושב שההתנגדות לאמונה נובעת לעתים מחשדנות ולעתים מספקנות. אבל ההבדל בין החשדן לבין הספקן הוא גדול. החשדן הוא אדם סגור, זאת אומרת, הוא אומר, אני חושד במושג הזה, ולכן אני לא מתעניין בו, לא רוצה לשמוע עליו, תעזבו אותי ממנו. הספקן הוא אדם פתוח. הספקן אומר, אני מוכן לשמוע, אבל תנו לי גם לתת ביקורת. וזו גישה מאוד בריאה, ודאי ספקנות בריאה ביחס לאמונה היא טובה, ואנחנו נראה אותה, נראה אותה בהמשך בכל מיני גלגולים, אבל זאת נקודת המוצא. ההמלצה שלנו היא בואו ננסה להיות ספקנים בלי להיות חשדנים. הרמב״ם, אם הוא היה, הוא שהוא כמובן לא הכיר את ויליאן ג'יימס, הוא חי 800, 800 שנה לפניו, אבל הרמב״ם, ושוב אני, אני משתמש כאן במינוח של איוביץ', הרמב״ם מבחינתו אמונה זה לא רצון וזה לא, לא משהו שאנחנו מוכיחים אותו, אלא זאת חובה. זאת חובה שלך בתור אדם מאמין, כמו שיש לך חובת מצוות, יש לך חובת אמונה. ובאמת המקום שבו מופיעה הדרישה מופיע להאמין זה בספר ההלכות שלו. זאת אומרת, במשנה התורה, בהלכות יסודי תורה בפרק א', הלכה ראשונה, הוא אומר, הדבר, החובה הראשונה שלנו, מצווה, אנחנו מצווים להאמין שיש מצוי ראשון. זאת אומרת, שיש אלוהים שהוא מקור הכל, הוא ממציא כל הנמצא, וכל האחרים תלויים בו ולא הוא בהם. זה חובה, זה לא משהו שאנחנו יכולים לדון בו, או זה לא תלוי ברצון או ברגש. זו, זו, זו תפיסה יסודית של הרמב״ם לפי, לפי אה, ליבוביץ', וזה דבר מפתיע, כי אתה אומר, רגע, אבל מאיפה באה החובה? הרי איך יכולה להיות חובה בלי אמונה? הרי אם אני לא מאמין באלוהים, אז למה זה חובה? כמובן שיש פה קשר מעגלי שקשה להתיר אותו, והרמב... והרמב״ם אומר, וליבוביץ' מפרש אותו, הוא אומר, זאת החלטה. אם אתה מקבל על עצמך את החובה, אתה הולך עם האמונה הזאת ומנסה לחיות איתה. ואתה נאמן לה. וזה זה, זה, זה הכרעה, הכרעה של חובה. אחרי שאמרנו את זה, עדיין יש שאלה למה מתכוון הרמב״ם כשהוא אומר אמונה. וכאן חשוב להבין שאצל הרמב״ם, בעיקר כשהוא מתנסח הרבה בענייני אמונה, והוא מנסה להגדיר את יסודות האמונה, חשוב להבדיל שבשביל הרמב״ם החלופה של אמונה זה לא, לאו דווקא... ספקנות או היעדר אמונה, אלא האויבים הגדולים של האמונה הם האמונות התפלות. ולגבי האמונות התפלות הוא אומר דברים מאוד מאוד ברורים. כל המאמין בדברים אלו וכיוצא בהם, ומחשב בליבו שהן אמת ודברי חוכמה, אבל התורה אסרה אותם, אינו אלא מן השכלים ומחסרי הדעת. עכשיו תשאלו מה זה הדברים האלה שמאמינים וחושבים שהם חוכמה אבל התורה אסרה. אני <laughs> אעשה לכם דברים, דברים שהיום הרבה מאיתנו חושבים שהם אמונה. למשל, אם קורה לי אסון ואני הולך בגלל זה, אני מחליף מזוזה, מבחינת הרמב״ם זה אמונה תפלה. אם אני לוקח קמיע, מבחינת הרמב״ם זה אמונה תפלה. זה לא שייך לאמונה. אמונה נמצאת בצד של הידיעה, בצד של האמת. אלא שבניגוד לידיעה, היא לא מבוססת על איזה שהן מוכחות אמפיריות, או ניסיוניות, או לוגיות, או אחרות, אלא היא באה ממקור אחר, היא באה ממקור של אמונה. יתרה מכך, הרמב״ם אומר, השאיפה שלנו, ואנחנו נראה את זה, זה שהאמונה והידיעה יתאחדו. זאת אומרת, שאנחנו גם נאמין וגם נדע מה אנחנו מאמינים. אנחנו רואים שאצל הרמב״ם, בעצם להגיע לאמונה הגבוהה זה הישג. זה לא משהו שאתה נמצא בו ברגע שאתה מתחיל להיות דתי. זאת אומרת, אדם שהוא נולד להיות דתי, הוא אומר כל מיני דברים שהוא מאמין, זה לא אמונות. שלא ברור מה המעמד שלהם, הוא לא מסוגל לצייר את זה בנפש, זה ודאי, הוא אולי חוזר על מה שנאמר, לא ברור מה זה אומר, אבל להאמין באמת, כמו שהרמב״ם דורש מאיתנו להאמין, זה הישג. זה הישג שהוא לוקח שנים להגיע אליו, ואולי מעטים מגיעים אליו, לדעת הרמב״ם. כמובן שהמודל של הרמב״ם, של מי שהגיע להישג הזה, זה אברה, אברהם אבינו, אתם רואים למעלה מצד שמאל את הציור של רמב״רנט. של אברהם ויצחק בקטע העקדה, כשהעקדה הרבה אצל, אצל הרמב״ם ואצל אחרים נתפסת, וגם אצל קירקגור שתכף נדבר עליו, נתפסת כשיא, שיא של אמונה. ומי ששותף לדעה של הרמב״ם, שוב, הרבה מאוד שנים אחרי זה, אחרי הרמב״ם, לאמונה שאמונה היא הישג, זה הפילוסוף הדני, אבי האקזנצליסטם האירופאי, קירקגור, סרן קירקגור, שאמר, אכן, האמונה זה הישג. קירקגור אמר, יש שלוש רמות של קיום, רובנו חיים ברמה הכלכלית, זאת אומרת, אנחנו עושים חשבונות של מה כדאי ומה לא כדאי, וסיפורי שליטה ודברים כאלה. הרמה הגבוהה יותר, זה אם אנחנו חיים ברובד של אומנות, זאת אומרת, אנחנו חיים, מסתכלים על העולם כאומנים, והרמה הגבוהה ביותר, שבשבילה אנחנו צריכים איזושהי קפיצה, שנקראת קפיצת אמונה, זה הרמה הדתית. ובשביל קירקגור להגיע לרמה הדתית זה הישג ענק. ומי שמגיע אליו, אשריו. זה, זה, זה האידיאל שלו, אידיאל קיומי. אצל הרמב״ם בדומה מדובר בהישג שאתה מגיע אליו אחרי עבודה קשה, עבודה אינטלקטואלית ועבודה נפשית, אבל ההישג הוא בעיקרון אינטלקטואלי, פחות קשור לחיים הקיומיים שלנו, זה הישג שהוא כולו הישג עם השכל. אז זו וריאציה קצת שונה, אבל התפיסה המשותפת לשניהם זה שאמונה היא הישג. זאת אומרת, זה לא נקודת הפתיחה. לכניסה לדת, שאה, אוקיי, קודם אני אאמין, אני אתחיל לקיים מצוות, הכל הכל יהיה בסדר. לא, להפך, הרבה פעמים אתה, הנעשה ונשמע, כן, הנעשה ונשמע עובד גם כאן. אתה מתחיל לנסות להאמין, ורק עם הזמן אתה מגיע למצב שבו יש לך את ההישג הגדול שנקרא אמונה. צנן לא מאמין, או לפחות אומר, או כופר. בגלוי או בסתירה, כמו שיש רבים בינינו, כמובן אולי חלקים, אולי חלק מהצופים, הצופים עכשיו, אני ודאי נכנס לתוך הקטגוריה הזאת, מצווה לשנוא אותו. מה זה לשנוא אותו? לא לרצות בטובתו? אולי מותר גם לרמות אותו? הוא לא אחד משלנו. ויש פה, פה יצירה של חברה שמבוססת על אמונות הכרחיות, שמי שלא בתוך החברה היא, היא לא הוא לא מתקבל. וזאת אמירה מאוד קשה, ודאי לא מודרנית, ואני חושב שכדאי לנסות להבין אותה בהקשר שבו חי הרמב״ם, ואנחנו תכף אה, נתייחס לזה. מי שמכיר טענות כאלה, ודיבר, וייחס את הרמב״ם, זה קרל פופר, שאתם רואים פה מצד שמאל, שכתב, בזמן מלחמת העולם השנייה הוא כתב ספר "החברה הפתוחה לאו... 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 ואויביה", והוא הבחין בין חברות סגורות לחברות פתוחות. הוא אמר, חברות סגורות זה בדיוק חברות של אנחנו והם, שיש בהם כל מיני אמונות הכרחיות. זאת אומרת, כל מיני סיפורים שאנחנו מספרים לאנשים ואומרים להם שחייבים להאמין בזה, למען החברה. אבל אנחנו לא אומרים את זה למען החברה, אנחנו פשוט אומרים להם, תאמינו בזה כי זה הכרחי. ואם לא, אתם לא משלנו. וקרל פופר אומר שמי שפיתח את הרעיון הזה, וכל האחרים, כל אנשי המדינות הטוטליטריות והקהילות הסגורות, עשו, מי שעשה את זה זה אפלטון. אפלטון אמר, אנחנו יכולים לספר לאנשים כל מיני סיפורים כדי שהחברה תהיה תקינה, גם אם זה לא נכון, כל מיני שקרים קדושים ודברים אחרים. ופופר אמר, אלה, חברות כאלה, הם באופן, הם, הם ה... להם אנחנו חייבים להתנגד. אנחנו בעד חברה פתוחה, שבן אדם יכול להאמין במה שהוא רוצה ועדיין להשתייך, יתרה מכך, היא עוד יותר טובה, אם גם שומעים את דעתו ומתווכחים, אז אפשר להתפתח. הרמב״ם, לכאורה, כמו שאתם רואים, הוא בצד של אפלטון, הוא נגזר מאפלטון. זאת אומרת, הוא, הוא לוקח את הגישה האפלטונית ומיישם אותה לגבי האמונות ההכרחיות. לעומת זאת, שפינוזה, הוא שגם עליו דיברנו בפעם שעברה, שאמרנו שהתורה שלו מאוד מאוד דומה לתורת הרמב״ם, למרות שהיא מבוטאת בשפה חילונית ולא בשפה דתית, הוא, הוא היה בדיוק זה שמצווה לשונאו, זאת אומרת, הוא אחד שהשמיע דעות כופרות, והקהילה היהודית באמסטרדם, החרימה אותו ונידתה אותו, והוא גורש. הוא כאילו קורבן, והוא כמובן הטיף כל חייו בספר שלו, מאמר תיאולוגי מדיני, הוא אמר, אסור לשום מדינה להגיד לאנשים במה להאמין. כמובן, פה לא היה מדובר במדינה, לא היה מדובר בקהילה, כי הוא חי בהולנד, שהייתה מאוד טולרנטית. אבל, אבל אני חושב שההבחנות האלה לא עושות צדק לרמב״ם, כי אני חושב שמאוד מאוד חשוב להבין את ההקשר ההיסטורי שבו הרמב״ם חי. אמרנו שהרמב״ם הרבה משנותיו המאוחרות היה מנהיג הקהילה במצרים, ובתור מנהיג הקהילה במצרים, הקהילה היהודית, סליחה, בקהיר, אחד התפקידים שלו היה לדאוג שכולם מתנהגים בצורה, בצורה טובה, לפי החוק, כן? שכולם אנשים טובים ודורשי טוב, ולא הייתה לו שום סמכות לעשות את זה, לא הייתה לו משטרה, לא היה לו כוח. והדרך היחידה שבה כמנהיג קהילה, הוא יכול לנסות לרצות לנסות אנשים, מעבר לדברים שהם עשו בדרך uh, ספונטנית, זה לפנות, זה, זה לדבר על איזשהן אמונות שחייבים להסכים עליהן. Yeah. יתרה מכך, גם היום כשאנחנו חיים ביחד, אנחנו חושבים שאנחנו חייבים להסכים על כל מיני דברים, כי אם לא נסכים עליהם, איך נוכל לחיות ביחד? אז הרמב״ם, מאחר שהוא היה בקהילה דתית, באופן טבעי, האמונות הבסיסיות שאנחנו רוצים להסכים כדי שנוכל לתת אמון אחד בשני, היו אמונות דתיות. ולכן אולי הוא לא אפלטוניסט במובן זה שהוא מטיף לחברה שהוא חסיד חברה סגורה, אלא הוא חי באילוצים מסוימים, והוא חשב שזה רעיון פרקטי להיות בעל, בעל אמונות הכרחיות. במידה רבה הרי אנחנו מדברים על האמונה העברית, על האמונה היהודית שהרמב״ם מייצג כתהליך היסטורי. בסופו של אנחנו שואלים למה אנחנו מאמינים, מאיפה באה החובה להאמין, אז התשובה היא שהיו אירועים של התגלות. למשה, לאברהם כמובן, קודם, קודם לאבות, אחר כך למשה ואחר כך לנביאים, התקבלו, התקבלו איזה שהן אמיתות ביחס, ב ב על ידי אמונות בדרך של התגלות, והאמונות האלה אנחנו מקבלים אותן בכוח ההתגלות. העניין הוא שבשבילנו לדמיין מצב של התגלות, זה קשה. זאת אומרת, קשה לדמיין את הסיטואציה ההיסטורית שבה יש התגלות. אם אתם מנסים לדמיין... את מעמד הר סיני, וכמובן שהרמב״ם אומר, אל תדמיינו בדמיון, תדמיינו בשכל, או מה המשמעות של הנבואה שנדבר עליה יותר ב, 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 במפגש הבא, או כל מיני דברים כאלה, אנחנו לא כל כך יודעים, אה, מתקשים, המוח לא עובד. וכדאי לקבל השראה, ואני חושב שהסרט של אודיסיאה בחלל, 2001 אודיסיאה בחלל, סרט יחסית ותיק משנת 1968, הוא... אה, נותן את ההשראה הזאת, הוא נותן איזו תחושה של התפעמות רוח שמאפשרת לדמות. עכשיו תראו, משה, לפי התיארוך המקובל, חי פחות או יותר על 1200 לפני הספירה, זאת אומרת, מעמד הר סינאל, אנחנו מדברים פחות או יותר על לפני 3000 שנה פלוס. לעומת זאת, בסרט הזה מתארים אירוע שהוא מעין אירוע של התגלות, כמו שאתם תראו, שזה האירוע שהוביל לדעת קובריק וקלארק, שתכף נגיד עליהם מילה, יוצרים. הוא הוביל להמצאת הכלים הראשונים, הם הולכים הרבה הרבה אחורה. הם הולכים לתקופת האבן הקדומה, 2.6 מיליון שנה לערך, אירוע קדמון, בתקופת האדם הקדמון, אי שם באפריקה. הם מדברים על אירוע שהוא דמוי אירוע התגלות, לא דומה לזה של מעמד הר סיני. אנחנו נראה את הקטע שבו קובריק וקלארק מנסים לדמיין מה קרה. בזמן המצאת הכלים, מה הביא להמצאת הכלים הראשונים, אני רק אעשה, אתם תראו, הם מדברים על איזושהי התגלות, הם מייצגים אותה על ידי מונוליט שלכאורה של נופל מהשמיים, לא, לא ברור מנין, בואו נראה את הקטע.